שלא תלך לאן, שלא תפנה אתה, תמיד תוכל לראות את כל הטוב שבבריאה, תמיד תדע לשתול זרעים של אהבה מסביבך. הזמן יקר כל כך והמלאכה רבה, והזרעים תמונים עמוק עמוק בתוכך, אז צא לדרכך, פזר אותם סביבך בעצמך. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? הנחשה שבידך היא רק אמונתך, והתלמים שבסדך הם כוח בחירתך, אז רק תבחר בטוב, תדע רק לאהוב את עולמך. אתם על גלגל סניף. גלגל סניף. לפני שנמשיך לשעה נוספת של סינגלס בני עקיבא 2010, דיווחי התנועה. חדר ציוד עמוס ממחלף חדר הרועה עד לחדר ציוד בשל התפרעויות שבט ניצנים. מיכל סלומון תזמנה 25 דקות. תודה רבה מיכל, המשך יום נפלא. חדר נבטים סגור לבאים משני הכיוונים בגלל חוסר בידיות. אנו פונים ומבקשים, אנא, שלמו מיסים. התוכנית משודרת בחסות שלמו מיסים, תקבלו ידית. חפש בתוכך, חפש בנשמתך, הכוח לשנות טמון בך. אם אין אני לי, מי לי? כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? חפש בתוכך. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים.